وائل حبنين يليدات سنه 70 يسطي عمودات سيخات المدوار بسنه 2003 نحن مقدمين بسخوت الناشين بكل البخينات מבחינה כלכלית, אנחנו יוזמים קורסים כמו קורסי תפירה, שבסוף האנשים קיבלו תעודות, קיבלו הדרכה, ועקבנו אחריהם וראינו ממש שהן יכולות להוציא פרנסה קטנה, אבל הן מרגישות שהן עצמאיות. אנחנו בחברה מאוד מסורתית וקשה ומדכאת נשים. אנחנו עובדות על למנוע רצח על כבוד משפחה, גירושין, נישואים מוקדמים. כשהייתי ילדה חשבתי למה יש שמחה לבן הזכר שנולד ולא לבת, למה הגבר הוא השולט. התחלתי להיות מורדת מאז שהייתי קטנה. נכנסתי לרשימה מקומית, לעירייה, זה היה בשנת 2008. ברגע שיותר נשים נכנסות לשלטון ולעירייה ולקבלת החלטות, יש אפשרות גם לשנות את המחשבה הפוליטית המקומית. מי שמצא חן בעיני, והספרים של נוואל סעדאוי, הם נותנים תמיכה והם נלחמים למען נשים, ואני ראיתי את המאבק שלה, ואני ממש רואה במודל חיקוי. בעוד 30 שנים אני מקווה, אינשאללה, שעם בריאות, שאני אהיה בכנסת ובראשות עיר. שמי חניתה רודני. אני עליתי ארצה ב-49 לקיבוץ. בת הגדולה, הבחורה, אחרי שהיא יצאה מהצבא, היא שינתה את כל ההתנהגות שלה. יש לה סכיזופרניה. והתנהגות של חולי הנפש, במיוחד עם סכיזופרניה, היא שונה מכל דבר. אז עשיתי נדר שלעולם לא יקרה שמשפחה תסבול מה שאנחנו סבלנו. קורה באנוש. יש 56 סניפים כיום. יש בהם 24 שעות דאגה לנפגע נפש, קוראים להם מתמודדים היום. לומדים מחשב, כותבים שירים, יש תיאטרון, יש מקהלה, ושניהם אלו מסתובבים בארץ, מוזמנים להופיע בכל מיני אירועים. אני יותר עובדת באנוש במחקר המוח. זה באמת אחד הדברים היום שגם דאגתי שחוקרים צעירים יגיעו לזה, כי זה לא קל לפתור. צריכים נשימה ארוכה. אני הייתי בהנהלת ויצו בהתחלה עם אישה, חנה לוין. מאוד ערכתי אותה. הפשטות שלה והרעיונות הגדולות שיצאו ממנה, וראש העיר הראשונה בישראל, של אישה. שמי חנה זוהר, אני נולדתי בפתח תקווה. פעילה בכל מיני פעילויות שקשורות לזכויות אדם, שוויון בין המינים, דו-קיום ושלום. בחרתי בגיל 40 להקים עמותה שמסייעת לעובדים. עמותת קו לעובד מסייעת לעובדים חלשים שמועסקים בישראל באשר הם. אנחנו מטפלים הרבה מאוד בעובדים זרים, עובדים פלסטינאים ועובדים ישראלים שמשתכרים שכר נמוך. המצב הזה שצריך לבקש לקבל דמי הבראה, פנסיה, שכר מינימום, הוא מצב בלתי נסבל.
הוא מעיד על חברה ללא נורמות, ואת זה אנחנו רוצים לשנות. מה שנותן לי את הסיפוק, כשאני רואה שדברים השתנו ומשתנים, אותו רגע שאני מרגישה שיש בשביל מה. האישה שהשפיעה עליי היא אמא שלי. כשהייתי מדברת איתה על איזה תובנות שלי חברתיות, והייתי מצביעה בפניה על איזה ליקויים, הייתה אומרת, אוח, זה לא בסדר. הלא בסדר הזה שלה מלווה אותי עד היום. אני מרגישה שאני בעצם ממשיכה אותו. עדי אלצ'ולר, בת 26, מהוד השרון, נשיאה ומייסדת של תנועת הנוער כנפיים של קרמבו. כנפיים של קרמבו היא תנועת הנוער הראשונה והיחידה בישראל שפעילים בה חבר'ה מהחינוך המיוחד, יחד עם חבר'ה מהחינוך הרגיל. יש לנו כבר 21 סניפים עם 1,700 ילדים ובני נוער גילאי 6, 7 עד 21. זה מקום שבו לכל ילד, ילדה, נער ונערה יש אפשרות לשים מדים, לשיר המנון, לחוות חיי חברה פשוטים, להרגיש שייך, לעשות הכל כמו בכל תנועת נוער אחרת, מחנה קיץ ועד פעולות עצמם. הקמתי את כנפיים של קרמבו כשהייתי בת 16, אחרי שבגיל 11 וחצי 12 בעצם התחלתי להתנדב בעמותת אילן. באמת הבנתי שהאפשרות שלי לקיים ילדות פשוטה, של לרדת למטה, להתנדנד בנדנדה, להתגלש במגלצ'ה, להרים טלפון לחברה. עבור חבר'ה מהחינוך המיוחד זה לא כזה פשוט. אישה שהשפיעה עליי הכי הרבה זו אמה, מורה רוחנית בהודו. בעצם כל מה שאני מנסה לעשות וכל הדברים שאני עושה חוצה ופנימה בתהליכים עם עצמי על העבודה, זה בהשראתה. אני מקווה שאני לא אפסיק לעשות וליצור, ושתמיד יהיה לי את הכוחות לזהות וללכת כל כולי כדי לגרום לדברים לקרות, ושאני אהיה מוקפת באנשים שיחלמו איתי ויעשו איתי את הדברים. שמי חגי ברגמן, נולדתי בתל אביב בשנת 1952. גמרתי MD ו-PhD בבית ספר לרפואה על שם רפופורט בחיפה. הפרס ניתן לי על עבודה ממושכת כבר יותר מ-25 שנה בגרעינים הבזליים. הגרעינים הבזליים הם הקבוצה של התאים שמקשרת בין מה שאנחנו מרגישים עכשיו לבין מה שנעשה בעוד שנייה. והם הגרעינים שמתקלקלים בזמן הרבה מחלות, החל במחלת פרקינסון וכלה במחלת סכיזופרניה. חולי בני אדם עם מחלת פרקינסון קשה, אנחנו מכניסים אלקטרודות אל תוך הגרעין הסאבטלמי ומנסים לשנות את הפעילות ולהחזיר אותה למצב הנורמלי. אני כבר בתור ילד קטן הבנתי שהשאלה המהותית שלנו זה איך המוח שלנו עובד. זאת השאלה המרתקת ביותר שיש, ואלה המחלות הקשות ביותר שפוגעות בבני אדם. ריטה מוטצ'לי,
חתנית פרס נובל שנפטרה לא מזמן מאיטליה, מאוד מאוד שינתה את התחום שלנו. נשים בדרך כלל רצות יותר מהר מגברים בתחום הזה. בעוד 30 שנה, קודם כל רץ הרבה. כותב ספרים שיהיו מעניינים, והדבר החשוב ביותר, אני מקווה לעשות שינוי משמעותי בחיים של חולים במחלת הסכיזופרניה. אני דוד ריב, אני בן 60, גדלתי ברמת השרון, קצת בחוץ לארץ. אני ציירתי די הרבה מהזמן שהייתי ילד, מגיל 9, משהו כזה, אבל לא ידעתי שזה מה שאני אעסוק. למדתי בבצלאל בזמנו, לימדתי במקומות שונים, בקלישר, בבצלאל, עוד מקומות. אני מצייר בסגנונות שונים, ציור מופשט הרבה וציור מהסתכלות והרבה ציור מצילומים, צילומים שלי ושל צלמים אחרים. אני מצלם הרבה בהפגנות בשטחים, בסופי שבוע, וחלק מהציורים נעשים לפי סטילס מהווידאו שאני מצלם. בציור הזמן הוא בעיקר הזמן הסובייקטיבי של הצופה ש... מתחכה אחרי הפעולות של הציור. כשאני משתמש בסטיל של וידאו, זה מאזכר סוג אחר של התייחסות לזמן. נשים הראשונות שעולות לי לראש בהקשר הזה, זה דגנית ברסט ומיכל נאמן, שהייתה להם פריצה גדולה בשנות ה-70, ויצרו מציאות טובה מבחינת הנוכחות של נשים פה בארץ. האישה הכי חשובה, חוץ מאמא שלי, עבורי כמובן היא אשתי, מיכל גולדמן, שהיא ציירת נפלאה בין היתר. אני מאוד שמח על הפרס. זה נעים לקבל הזדמנות להציג במוזיאון. התערוכה מאוד חשובה. אני יעקב חנה, נולדתי בכפר רמי בגליל. למדתי רפואה. אחרי זה הלכתי להתמחות בחקר תאי גזע במכון MIT בקמברידג' בארצות הברית. אנחנו עובדים על תאי גזע עוברים. יש להם יכולת לייצר כל תא או כל איבר אחר בגוף. אפשר לקחת את הגרעין של תא בעצם, לתכנת אותו מחדש. שנוכל לשלוט בו באופן מלא, לאיזה תא הוא יכול להפוך. בחרתי בתחום הזה ספציפית, כי הוא תחום נורא חדש והרבה שאלות שעדיין לא פתורות פה. ההשראה גם באה מספרים, עבודות אומנות או סרטים מבריקים. אישה שהשפיעה עליי לא מעט היא סבתא שלי. ב-48 היא נאלצה לעזוב את הבית שלה לבד עם הילדים, ואז חזרה על דעת עצמה לבית שלה ונאלצה לקנות אותו שוב מהמדינה. אני תמיד חושב על הרצון העז שלה לשרוד, לחיות פה, וזה מאוד השפיע עליי. קיבלתי שיחת טלפון בדרך, ב-10 בלילה בדרך חזרה מהעבודה, ו... כמובן מאוד שמחתי, כי זה פרס מאוד מאוד יוקרתי, וזה הפתיע אותי שבשלב כל כך מוקדם מכבדים אותי וכזה דבר. אני מקווה שעם הזמן אני באמת אוכיח שאני שווה להערכה הזאת. אני רואה את עצמי עדיין פה במעבדה, בדיוק במשרד הזה, ומקווה שהסטודנטים שלי לראות אותם מתקדמים, שהם גם הופכים להיות חוקרים עצמאיים ומאוד מצלחים. Thank you.
לי איבה קפרי, אני בת 31. נולדתי ואני גרה בתל אביב. תמיד ציירתי, וזה היה חלק משמעותי בחיים שלי תמיד. זה כמו שפה, זה כמו שלומדים מוזיקה. היה איזה שלב שהבנתי שהחלק הפיזי, זאת אומרת, המגע עם הצבע ועם החומר בחלל, זה משהו שהוא הכרחי בשבילי, ושאני לא מצליחה דרך שום דבר אחר להעביר את מה שאני רוצה להעביר. נוצר אצלי צורך בעצם לצאת מתוך הגבולות של הקנבס. אחרי הרבה שנים שציירתי על קנבס, ובאיזשהו מקום כאילו לקחת את האנרגיה שיש בתוך הציור ושתפרוץ החוצה. ולהתייחס לקירות ולחלל שהציור נמצא בו בתור חלק אינטגרלי מהעבודה. בו זמנית המשכתי לצייר ציורים שהם בתוך מסגרת, יותר קלאסיים. יש אמניות כמו ג'סיקה סטוקהולדר וקטרינה גרוס, שאני מאוד אוהבת, והרבה מהאמנות העכשווית שמדברת אליי במקרה או לא במקרה של נשים. עוד 30 שנה, משפחה בסטודיו.